אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג או תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות, שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים. כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. בכל דמעה שעוד הרד יגיע צחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. שלום וברכה לכל המשפחה. כאן משפחת בן חפר מפנמה, מעוניינים לאחל לאורי החמוד המון המון מזל טוב לרגל בר המצווה שלך, ומעוניינים להגיד לך שאתה גבר גבר, וסוף סוף הגעת לגיל מצוות שזה הגיל הכי חשוב, ומעוניינים באמת באמת כולם כולם לאחל לך המון המון מזל. גיל מצווה זה גיל באמת שיש בו הרבה אחריות. אתה בן אדם מאוד עוזר בבית, תמיד עזרת, וראינו את זה עכשיו בביקור האחרון, ורצינו להגיד לך תמשיך לצעוד בדרכים האלה של אחריות, של נתינה, של להיות אף נהדר לאחים שלך ובן מקסים להורים שלך. סומכים עליך, אוהבים אותך, ומחכים לך פה בפנמה לביקור הראשון שלך. וגם הוא לפעמים פרק. נשיקות, מה את מבטאת ושילה רוצים להגיד? מה? מזל טוב. מזל טוב מכולנו. נשיקות, ביי. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה. שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בעצר. וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השער. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. אורי, הנכד הראשון לבית משפחת ניצני אסולין. להיות ראשון זה מחייב. מחייב להיות מנהיג, מחייב להיות אמיץ, מחייב להיות מודה לאחרים ומחייב לאהוב. בכל התכונות האלו והרבה נוספות התאפיינת. אומץ, יושרה וטוב לב מלווים אותך מרגע כניסתך לעולם וימשיכו ללוות אותך לכל אורך דרכך. היום אתה חוגג בר מצווה. זהו היום שבו אתה מקבל אחריות מלאה על עצמך ומתחיל פרק חדש, מאתגר ומענה עם הקדוש ברוך הוא והסובבים אותך. מאחלים לך שתצליח בכל דרך שתבחר, ששכינת אלוהים, שרוח אלוהים תלווה אותך בכל אשר תפנה. חזק ואמץ ואל תראה. מאחלים מכל הלב, אוהבים. איתמר. אסף. אפרת. ורון. מזל טוב! וזה הרגע, הנה בא השער. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר.